צהריים טובים. הכותרת, לפני זה אני אגיד, ביקשו ממני להגיד שבתוך משנות הצד שלכם אפשר לפתוח אותם ויש שם מין משטחי כתיבה מתקפלים. אז מי שרוצה לכתוב, להעיר הערות, לעצמו, דברים כאלה, יכול לפתוח את משנות הצד. כותרת המושב שלנו היא חכמי המזרח בתחילותיהם. כשמסתכלים על ההרצאות, הם מנסים למצוא חוט מקשר, והדבר הזה קצת קשה. האחרונים שישבו בבקשה, שאנחנו רוצים להתחיל. המשל המקביל אלינו, כותרת הרבה יותר ברורה, שעוסקת בחכמי המזרח והציונות. וכשהסתכלתי פנימה אל תוך ההרצאות, גיליתי דבר מעניין. יכול להיות שההרצאות שלנו בעצם הן מהוות מין משקל נגד למה שקורה במושב המקביל. כלומר, באותה תקופה, במאה ה-19 וה-20, שהציונות אולי היא הכוח החדש, המאתגר של העולם היהודי, כאן אנחנו נעסוק בשלושה מרחבים אחרים, שאפשר לומר שהם סוג של אלטרנטיבה לבחירה הציונית. ההרצאה הראשונה תעסוק בחיי קהילה בגולה, תכף נציג את ההרצאה הזאת. ההרצאה השנייה תעסוק בעולם החרדי, בחרדיות, וההרצאה השלישית תעסוק בתפיסות שהן תפיסות אחרות, אולי אלטרנטיביות לבלעדיות של הלאומיות היהודית, אולי תפיסות שמדברות יותר על האדם הבודד, או תפיסות אוניברסליות בתוך היהדות. נציג את ההרצאה הראשונה, דוקטור אורלי מירון, שיושבת כאן איתנו ותכף תיגש כאן המיקרופון. ההרצאה היא מעורבותם של חכמים בקהילת יהודי סלוניקי בין שתי מלחמות העולם, מקרי החכמים לבית פסח. בהרצאה תעסוק דוקטור מירון בסוגיות חברתיות וחינוכיות שהעסיקו את קהילת יהודי סלוניקי בין מלחמות העולם, כפי שהן משתקפות בתיעוד פעילותם והתכתבויותיהם של הרבנים לבית משפחת פסח שפעלו בתקופה זו בעיר. דוקטור מירון היא ראש החוג המשולב למדעי החברה באוניברסיטת בר אילן. היא חוקרת את הדמוגרפיה והכלכלה של קהילות ישראל בכלל, ובפרט קהילות במזרח ובאגן הים התיכון. היא המחברת של הספר יזמות יהודית בסלוניקי 1912-1940, כלכלה אתנית במעבר. הספר יצא לאור באנגליה ב-2011 וב-2013. בבקשה.